ברכת מודים, שאנחנו מודים ואומרים על חיינו המסורים בידיך, על נשמותינו הפקודות לך, ועל ניסיך שבכל יום עמנו, לא יכולתי היום שלא להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על הניסיך שבכל יום, על החסד הגדול שהיה עכשיו בשבת, שחיילים שלנו הצליחו להרוג את ראש פרויקט הגרעין, ראש הנחש של איראן, שעל עמך יערים וסעד, התייעצו על צפוניך, אמרו לכו ונכחידה מגוי. זה ראש הנחש, ובפעולה שכל העולם עוד נדהם, לא מבין איך קרה, חיסלו אותו, אף אחד לא יודע מאיפה ולאיפה, וזה לא פעם ראשונה. יש, במדרש כתוב, היו ארבעה מלכים. מה שביקש זה, לא ביקש זה, מפורסם המדרש. דוד אומר, ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב את כלותם. יש עשה, יושפט וחזקיהו. עשה אומר, אין לי כוח לרדוף, אני רק ארדוף. יושפט אומר, אני רק ישיר. חזקיהו אומר, אני רק יישב במיטתי ואתה תעשה את הנס. ברור שגדול שיהיה בכולם דוד. וזה מה שאנחנו אומרים, תנא וזכה לעבדיך. לא שאני יושב ואתה עושה את הנס, זה היה מתאים ליציאת מצרים, השם ילחם לכם אתם תחרישון. זה כשאנחנו היינו חלשים. אבל דוד, זה תנא וזכה לעבדיך והושיע לבן עבדיך. אני את הכוח שלך, ריבונו של עולם, תן לי. ואני ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב את כלותם, וזה הקידוש השם הגדול. שלא שאנחנו יושבים בחיבוק ידיים. וזה מה שקורה, זה מה שקרה בחנוכה. אנחנו אומרים על הגבורות ועל התשועות, נכון? איזה גבורות? אמרת גיבורים עד חלשים. איזה גבורות? אנחנו מצד עצמנו היינו אולי חלשים, אבל גבורות השם התגלו בנו. והתקיים בנו, רדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב את כלותם, וזה מה שקורה עכשיו. אנחנו צריכים להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, לרקוד, לעשות יום טוב. לא יודע למה אמרנו בכלל היום תחנון, היינו צריכים לעשות היום הלל. צריכים להגיד תודה, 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 ריבונו של עולם, אנחנו לא עיוורים, אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים, אנחנו מרגישים את האהבה שלך, מחזירים לך גם אהבה גדולה.